אנחנו בשיא האביב ובפריחה של מלכת פרחי הגן, אדמונית החורש. אדמונית החורש, אחד הפרחים הכי יפים בארץ והכי נדירים בארץ, פורחת אצלנו בגן. אנחנו הגן הבוטני היחידי בארץ שהצליח לגדל אותה. הצמחים האלה הגיעו אלינו באישור של רשות הטבע והגנים בסוף שנות ה-70, ומאז כמו שעון הם פורחים כאן בסוף מרץ. באזור תפוצתה הטבעי, בהר הלל, הן פורחות שבועיים שלושה יותר מאוחר באפריל. תשימו לב לעלים המחולקים היפים. השם של הצמח בלטינית הוא פאוניה מסקולה. מסקולה, מסקולין זה גברי. הסיבה לשם הזה היא כי העלים פורצים מן הקרקע כמו אגרוף גברי, מסקולין. ככה היא יוצאת מן הקרקע. היא בעצם רדומה בסוף הקיץ, בסתיו, בחורף, ורק בפברואר היא יוצאת עם העלים האלה. ואם יש מזל, בין העלים מתפתח כדור כזה חמוד, שהוא ניצן פריחה, והניצן הזה נפתח ופורח כמה ימים לפרח המופלא הזה. לאחר מכן הצמח עומד חודשים ארוכים, אפילו עד יולי, אוגוסט וספטמבר, עומד ירוק בצל של החורש, מטמיע ושולח חומרי תזונה לשורשים המאובים, וכך הוא מצליח כל שנה להתחדש. אדמונית החורש היא פרח מאוד מיוחד. תשימו לב, יש לה בערך 6 עלי כותרת פה, למרות שהמספר הוא לא קבוע, אבל במרכז הפרח אפשר לראות שיש הרבה מאוד אבקנים, ובמרכז שלו עוד יותר רואים את העליים בצורה של מין אצבעות צמר גפן, שבקצוות שלהם יש מין גופי בורדו כאלה שהם הצלקות. זה האיבר הנקבי של הפרח. אם נחפש צוף, כמעט ולא נמצא צוף בכלל. וזהו פרח אבקה, ממש כמו קלנית וצבעוני ופרג. בעיקר חיפושיות מגיעות אל הפרחים ואוספות את האבקה, והן המאביקות העיקריות של אדמונית החורש. למרות זאת, ראינו גם זבובים ודבורים מבקרות בפרחי האדמונית. האדמונית שייכת לסוג גדול שמרכזו בכלל בסין, והוא מתפצל ומתפצל במרכז אסיה עד לאירופה. אדמונית החורש היא המין המערבי ביותר, היא גדלה ממערב אירופה ועד אלינו, והיא די נדירה לאורך כל אזור התפוצה שלה. המקום הכי דרומי שהיא גדלה בעולם זה כאן בישראל, בגוש הר מירון, באזור הר הלל, ואנחנו שותלים את הצמחים כאן. בגן הבוטני למעשה הצמחים הללו הם גיבוי לאוכלוסיות הרגישות בטבע. תחשבו על סיטואציה שבה תוקף איזושהי מחלה תוקפת את הצמחים, את האוכלוסייה הרגישה בטבע, ופוגעת בהם קשות. בגן הבוטני יש חומר צמחי בריא, ממנו אפשר לרבות צמחים ולהחזיר אותם לטבע. למעשה גן מקלט לצמחים, אחת מהמטרות החשובות של הגן הבוטני. אדמונית החורש היא צמח מאוד מיוחד, שבעצם תלוי בבעלי חיים לריבוי שלו. כפי שאמרנו, הפרח עם האבקה הצהובה מושך חרקים שניזונים מן האבקה ומאביקים אותו, אבל גם לאחר מכן הפרי שמבשיל רק בסוף הקיץ, באוגוסט ספטמבר, נפתח וחושף זרעים עסיסיים שמופצים על ידי ציפורים. כך שזה לא נכון להסתכל על הצמחים כאלה יצורים בפני עצמם. הם חלק ממערכת האקולוגית, והם קשורים לבעלי חיים שחיים סביבם וחשובים עבורם.